לא יקרה משהו יוצא דופן. גם התחקיר הפנים-צה"לי שעתיד להתפרסם לציבור באופן רשמי בתחילת חודש יולי, יקבע ירי פגז הטנק לעבר גג המבנה של הבית של פסי לא גרם למותם של בני הערובה. האירוע הטרגי שהסתיים במותם של רבים במהלך טבח ה-7 באוקטובר זכה לביקורת רבה על ידי בני משפחותיהם, לאחר שנטען שלכאורה מה שגרם למותם היה ירי פגז טנק לגג המבנה של הבית. כפי שפרסמנו לראשונה כבר לפני מספר חודשים, מומחים במערכת הביטחון ובתחומי הבליסטיקה והארכיאולוגיה שחקרו את המבנה, טענו שבני הערובה נרצחו מטווח אפס בירי מנשק אוטומטי על ידי מחבלי חמאס. עקב כך, ולאור הממצאים שמנקים מהאשמה כנראה גם את מפקד האוגדה, תת-אלוף ברק חירם, שפיקד על האירוע בבארי בשטח, נודע לי שהוא צפוי להיכנס לתפקיד מפקד אוגדת עזה ככל הנראה כבר בקרוב, תפקיד שהרמטכ"ל הרצי הלוי מינה אותו עוד לפני המלחמה. בצה"ל מגיבים לדברים ואומרים כי התחקירים עדיין נעשים ויפורסמו לאחר שיוצגו גם למשפחות השכולות וכמובן לרמטכ"ל, גם אלינו לציבור. אז ככל הנראה, סוגיית התחקירים על ראשית המלחמה תלווה אותנו בתקופה הקרובה, והערכה שבחודש אוגוסט, כשכל התחקירים יפורסמו לציבור, נדע יותר פרטים על נסיבות פרוץ המלחמה בעזה והטבח הנורא שהיה בעוטף.